איתי להמלצות הכי שוות מסקרה. טוב, אז האמת שהגעתי לעשות ריסטוק לדברים שאני הכי אוהבת. אם אתן מחפשות מוצר נגיש ואיכותי, זה. אני אישית אוהבת את שני הגוונים האלה. ובאתי לחדש מלאי לקונסילרים ואין כלום. כולם קונות הקונסילרים האלה עכשיו. אם אתם רוצות את הקונסילרים באיזשהו סניף, זה מציאה של החיים, כי הקונסילרים מטורפים. יש להם גם גוונים יותר קיים, אז אפשר לעשות עם זה גם קונטור. ערכתי עכשיו את בושם 45, תקשיבו, יש לו ריח של מקלחת נקי, פרשי, בדיוק לבחורה הנקייה הזאת. אין לי אותו, וערכתי אותו עכשיו פעם ראשונה, אז אני לוקחת. תקשיבו, עמוס 8 והספרי 9 יחזיק לכם את הקוקו, את הגולגול, כל מה שתעשו לכל היום, מיד ברמות. מנטרל שומניות לפנים שעולה פה בסך הכל 20 שקלים. מי שאוהבת שימר עם הפלטה הזאת, זה הדבר הכי טוב שתעשו לעצמכם. אל תשכחו גוון 06. אני ממש רוצה להראות לכם. אימא'לה. תגלית השנה שלי זה המברשות של סקרה, הכי איכותיות שניסיתי לאחרונה. באמת סופר נגישות. אני הכי ממליצה על המברשת הזו שהיא לקונטור. מברשת 503. גם המברשת הזאת 419. פתיחת עיניים של סקרה, המלצה חמה. יש פה גם את הקולקציית קליפסים שתמיד יש פה חידוש מלאי ויש פה מבחר דברים במחירים באמת נגישים ברמות. אני לא יודעת אם ידעתם, אבל יש לכם בסקרה גם מלא דברי בית, מפיצי ריח, נרות. לי אישית יש את הסדרה הלבנה היא בריח של הבושם וייסל ליברה, המוכר שכולנו אוהבות. שימו לב למבחר, זה כאילו לא נגמר. יש גם מפיץ ריח חשמלי ב-50 שקלים ומלא ניחוחות שאפשר להוסיף. אם יש משהו שאני כל הזמן ממליצה עליו, אוקיי, כל הזמן זה המסריק פן של סקרה שעולה 150 שקלים. אני לוקחת חידוש של המקבע המושלם הזה למקרה ולא יישאר לי, כי אתם תמיד מחסות הכל. וזהו, רויטל עכשיו הורדת לי את כל הדברים שלקחתי.